למה אתם מרגישים אשמה הורית? הבאתם ילד לעולם? מזל טוב! בשנייה שנקלטתם להיריון, תחושת האשמה מחרסמת אתכם. למה? כי זה אבולוציוני. יעני, חלק שטבוע בנו היא לידה. המטרה הראשונית ביותר של האשמה הייתה שנתחבר לאינטואיציה האימהיות שלנו, כדי לתקשר עם העובר שבבטן. כשאנחנו נרגיש את התחושה שמשהו לא בסדר, את הספק שאולי פעלנו לא נכון, זה יעזור לנו לדייק את התקשורת עוד מהבטן עם התינוק והצרכים שלו. העניין הוא שזה הולך איתנו גם אחרי הלידה ורק מחמיר, ודי בצדק. גם כאן המטרה היא אבולוציונית, שנוכל לספק ולדאוג לצרכים של התינוק. כך אנחנו שורדים. זו לא תחושה נעימה והיא באמת מלווה אותנו כל החיים. אז הנה שני דברים שיעזרו לכם להפחית את תחושת האשמה. אחד, בכל פעם שהאשמה עולה תשאלו את עצמכם, מה יכולתי לעשות אחרת בסיטואציה? זה המקום שלכם ללמוד מה אפשר אחרת. את השאלה הזו רצוי לשאול כשאתם כמובן רגועים. שתיים, בכל פעם שהיא עולה תשאלו את עצמכם, זה משהו שאני מרגישה כבר תקופה? אם כן, אפשר אחרת. קחי ייעוץ מקצועי ממדריכת הורים שתעזור לך בכלים מדויקים ביום יום שלך. שתפו אותי באיזה סיטואציות הרגשתם אשמים בהורות שלכם, ובואו לאינסטגרם שלי כי אני משקיעה שם בסרטונים ותוכן מלא בסטורי.